נעבור לרגע הבא שהולך להרים לכולנו את המורל. קבלו תיעוד מרגש מאוד מרצועת עזה, ותראו מה החיילים שלנו החליטו לעשות בערב, רגע אחרי הלחימה. בואו נראה. שימו לב, וואו. לא כולם עם כיפה. וזו המלחמה הכי... תמיד יהודים נלחמו, אבל שיש בכי הרבה גילויי יהדות שזכורה לי, בטח מה שאני... כן, אבל תקשיב להתפילה שלהם. כן, נו, זה מדהים. תפילה שאומרים כל בוקר, אחינו בני ישראל, עומדים בצרה ובשביה. מדהים. והם באים לשחרר את החטופים הכי קרובים לשביה הזאת שעליה מדברים פסוקים. מדהים, מדהים, מדהים. אי אפשר שלא להצטמרר ששומעים את הדברים האלה.